ברשות הציבור הקדוש, משהו קטנטן וחשוב מאוד מהפרשה הקדושה שלנו. אנחנו קוראים בפרשה פסוק מאוד מיוחד ומאוד חשוב, וגם מבלבל. התורה אומרת, לא תהיה אחרי רבים לרעות, ולא תענה על רעיו לנטות, אחרי רבים להטות. מה קורה פה? אך כן אחרי רבים, לא אחרי רבים. מה, אתה בוחר אם זה רע, אם זה לא רע? מה קורה פה? פסוק סותר את עצמו, אז באמת חזל פה בעריכות מביאים פירושים שונים. אני רוצה לקרוא לכם פירוש נפלא וישר, לעניות דעתי עמוק מאוד, של בעל העמק דבר, שהוא אומר דבר כזה, נגיד בלשון שלי, אומר, לא תהיה אחרי רבים לרעות, כשאתה יודע, ברור לך בוודאות, שמשהו טוב או ההפך או לא טוב, אתה חייב לעשות לפי מה שאתה מבין. לא יכול שאתה עושה משהו שהוא נוגן את התורה, נוגן את רצון השם, היא ברור לך שזה ככה. ולכן לא תראה אחרי רבים, אפילו שזה רבים, כיוון שזה לראות, אתה לא הולך אחריהם. ולא תענה על ריב, זה גם דבר מדומה, אבל אל תריב איתם. אתה יודע שזה האמת, תעשה. סוף האמת לצאת לאור. אתה, אל תתקוטט בעבור זה. לנטות, אם אתה נוטה בעצמך, אתה מסתפק בדבר, אז אחרי רבים להטות. כשאתה לא יודע את האמת, אתה מסתפק בעצמך, אז אתה צריך אחרי רבים. וזה תשובה לשאלה שרבים אומרים, איך אפשר להיות להר הבית, רבים אומרים וכו'. אם אדם לומד את הדברים, והוא רואה בוודאות מה רצון השם, הוא חייב ללכת לפי רצון השם, לפי האמת, ולא כפי מה שמקובל בחברה וכו', ואפילו שונה מרוב הרבנים. אם זאת האמת, וזו אמיתה של תורה, כך צריך לעשות. השם יעזרנו הדבר הכבוד שמו.